Touchdown, touchdown, the same on me. Was ist allein, wenn man kann? Wie muss es dabei umgehen? Es ist allein, ja, es ist allein, ich kann noch gar nicht gehen. אני חוזר, תפילת ערבית תתקיים כעת ליד החופה.
Thank you.
עריכת חופה וקידושין, מכובד מורנו ורבנו הרב מרדכי שטרנברג, ראש ישיבת הרמב"ם. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. העדים, הרב דוד ג'יאמי והרב חיים סולטן, ראש האולפנה בבית אל. את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא יזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח, תשכח ימיני. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכה. כתובה מכובד הרב רפי פרץ, הרב הראשי הצבאי. עוד ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. אעלה את ירושלים על ראש שמחתי בסימן טוב ומזל טוב. בחמישים בשבת, שלושה ימים לחודש ניסן, שנת 5774 לבריאת העולם. במניין שחרונים כאן, עיר הקודש ירושלים, ענן שדה החתן, עמיחי איתן בן הרב אריה הכהן למשפחת אוריאל. אמר לאדם תותה שפיר תאמרת אורטל, בת הרב אליעזר משה לבית אדלר, הביא לי לאינדו כדת משה וישראל. ואנה, התחייב החתן, בממרה וסייעתא דשמיא, פלח והוקיר והזון והפרנס והכלכל והסובר והחסי תחי לכי כהלכות גברין יהודאין, תפלחין ומוקירין וזנין ומפרנסין ומחלקין וסוברין ומכסין את ידיעת נשן וקושטה. ויאמן לכי מר וזמר זבו מעתן דחזי לכי ומזונאיכי וכוסותיכי וסיפוקיכי ומאה לבתיכי כאורך כולרה. וצביעת והסכים אמרת אורטל, בת הרב אליעזר משה בתות לדעה ואבית לי לאינטו. ודן עודון יחד את הנהלת לבן בכסף ונוזל ונתרשים במיונת אלפושה בשימושי דירה ושימושה דארסה, קיבל עליו 100 כסכים כסף שרוב וצבי החתן עליו, הוסיף לו מדילי עוד 100 כסכים כסף שרוב.
סך הכל כנגדם 200 זקוקים כסף צרוף, ועוד הכניסה לסך מסוים, מוסיף לחתן לסך שליש שעולה לסך מסוים, סך הכל כתוב תדען, ידעו דן, תוסף תדען, עובדים, עולים לסך 180 אלף שח, ועוד 200 זוז, לבד כל בדיה ותכשיטיה וחפציה שייכים לגופה. וכך אמר החתן, עמיחי איתן בן הרב אריה הכהן, חתן דנן, אחריות, שטר כתוב תדע, ונדון ידם, תוצף תדע, קבלית עליי, בעליותיי ותראי, להתפרע מכל שפר הרי, נכסים כנינים, להיט לתחות כל שמיה, דקנאי, ותעתידן על המקנה, נכסים תאיתון באחריות, ותלטון אחריות, כולו נהיון אחראין וארבעין, לפרוע מינון, שטר כתוב תדע, נדון ידם, תוצף תדע, ואפילו מן גלימה דעל כתפיי. בחיי ובתר חיי, מן יום הדנן ולעולם, ואחריות חומר שטר כתוב תדע, ונדון ידם, תוצף תדע, קיבל עליו החתן הנכבד עמיחי איתן בן הרב אריה הכהן חתן דנן כחומר כל שטרי כתובות ותוספתות לנהגים בנות ישראל להשיאים כתיקון חז"ל דלא כתאסמכתה ודלא כתוב תשטר וביטול וכו' וביטול וכו' ועכשיו יהיה הקניין. וקנינה, עכשיו נעשה קניין, מן רב מיכאי איתן בן הרב אריה הכהן למשפחת אוריאל, חתן דנה למרת אורטל, בת הרב אליעזר משה לבית אדלר, ותראות הדעה על כל מה דקטיב ומפורש לאל ומעלה דגשר למקנה בי, והכל שריר ובריר וקיים, העדים יחתמו. עדים הרב חיים בן רבי שלום סולטן עד ורבי דוד בן דוקטור שמעון ג'יאמי עד. גם אני החתן מודה על כל הנעל, עברתי על חתום מהעונה על חתימת החתן עמיחי איתן אוריאל. אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. בברכה שלישית מכובד, הרב עודד וולנסקי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. בברכה רביעית מכובד הרב יעקב יהודה לבנון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, ותקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. בברכה חמישית מכובד, הרב דוד כהן רם בישיבת עטרת כהנים.
תתפוס את הסיס ותגיע להכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. נברכה שישית, מכובד הרב מרדכי אוריה, סב החתן. שמח תשמח רעים אהובים, כי שמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה. בברכה אחרית המכובד מורנו ורבנו הרב צבי ישראל טאו. אדוני אלוהינו מלך העולם. ששון ושמחה, חתן וחלה, גילה רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, ושלום ורעות מהרה. אדוני אלוהינו, ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. Yeah.
שלם זה הבניין, בואי אליו בכניין. השלם זה הבניין, בורא עולם בכניין, בורא עולם בכניין. השלם זה הבניין, בורא עולם בכניין, בורא עולם בכניין. השלם זה הבניין. מוזמנים להתיישב במקומות, למנה ראשונה. תפילת ערבית למי שעדיין לא התפלל תתקיים כעת בכניסה לאולם. אני חוזר, תפילת ערבית למי שעדיין לא התפלל תתקיים כעת בכניסה לאולם. אשר עשית את עבדך, אני קטונתי מכל החסדים ומכל האמת שעשית. אני נעי ומקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי בשני מחנות, הצילני נעי. מכל החסדים ומכל חסדך גדול עליי, כי חסדך גדול עליי. אוי וצלת, אוי וצלת. ומקלי עברתי את הירדן, הצילני נא, הצילני נא, נשבעתי, נשבעתי אתכם. Come on, let's sing. Come on, let's sing.
אשר בה ששור ושמחה חד וקלה גילה עינה נמצאת בחדבה אבא ואבא שר עובר
שיר